באיברים בין 0 ל-1, ויש לה איברים שגדולים מ-1. בואו ניקח את המספר הכי קטן ב-OD כוכב שהוא גדול ממש מ-1. בסדר? נסמן ב-Z0 את המינימום על כל אברי Z ב-OD כוכב שהם גדולים ממש מ-1. אלה מספרים ממשיים, כן? כי OD כוכב היא חלקית ל-Z שורש D. זאת אומרת, הנקודות של Z שורש D הן נתונות על ידי זוגות של מספרים שלמים. כן? אין רציפות. אז אם אני מסתכל למשל, כן, אני יכול לסמן את הנקודות האלה במישור. זאת אומרת, רק את הזוגות. אז אתה רואה שאלה נקודות על שריג, כן? אין פה שאלה למה יש מינימום בכלל. אז המינימום הזה בטח קיים. אין פה נקודות הצטברות בקבוצה הזאת, ל-OD כוכב. בואו נעיר עוד לפני שנסתכל ב-Z0 עצמו, הערה פשוטה לגבי המספרים בקבוצה הזאת. לשים לב כי אם x ועוד y שורש d גדול מ-1 וב-OD כוכב פותר את משוואת פל, בגרסה z כפול z צמוד שווה 1, אז x ו-y צריכים להיות טבעיים.